אבן שלמה, פרק ו', סעיף ז'. לעולם ירא אדם להוכיח את חברו על דבר שעושה לא טוב. כי אם ישמע לו ויטיב את מעשיו, אז כל המצוות שיעשה הם על ידו, ויטול שכר כמו העושה בעצמו. ואם לא ישמע לו, אז נוטל את הטוב ממנו, שעל זה נאמר במסכת חגיגה, זכה, נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן, ורשע נותן חלקו בגיהנום. כתוב בתורה, הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תשא עליו חטא. אם כן, יש מצוות עשה בתורה להוכיח בן אדם על מעשיו הלא טובים. המקור של הדברים האלה הוא בפירוש הגר"א על משלי. ושם יש פסוק, מפרי פי איש ישבע טוב, וגמול ידי אדם ישיב לו. משלי י"ב, פסוק י"ד. הדקדוקים הם רבים, מסביר הגר"א בפסוק, אך העניין שחילוק יש בין איש לאדם. מפרי פי איש התחיל הפסוק, ישבע טוב, וגמול ידי אדם ישיב לו. באותו פסוק שני כינויים שונים לאדם. איש הוא שר ושופט ומוכיח, כמו שכתוב במשלי פרק ח', אליכם אישים אקרא. התואר איש הוא לסמכות, כמו שכתוב בשמואל א', הלא איש אתה. כמו שכתוב בשמות פרק ב', מי שמך לאיש שר ושופט? כשדתן ואבירם פונים בטרוניה, בתוקפנות, נגד משה, שאומר להם מוסר, מי שמך איש שר ושופט? הרי לנו שפירוש המילה איש זה גבר, מה אומרים, סמכותי. ואומר שלעולם ירא אדם להוכיח את חברו על שעושה לו טוב. אף שאינו יודע אם ישמע לו, אם לאו. אתה רואה בן אדם עושה משהו לא טוב, בתקף נראה גם איך, אתה צריך להעיר לו בדרך מאוד עדינה, סימפטית, נחמדה, שהוא עושה טעות, בטח הוא לא יודע, בטח הוא לא שם לב, וכדומה. כי אם ישמע לו ויטיב מעשיו, אז כל המצוות שיעשה הם על ידו, ויטול שכר כולם, כמו עושה בעצמו, כאילו הוא עשה. יש דבר כזה, נקרא סוכן ביטוח. סוכן ביטוח. זה מתחלק לענפים שונים. יש סוכן ביטוח חיים. הוא בא משכנע אדם שישלם כל חודש לחברה כסף, פוליסה, ואז אם חס ושלום הוא ימות, אז החברה תשלם לאשתו, לילדים וכיוצא בדבר. אם הוא הצליח לשכנע, הוא מקבל אחוזים ממה שהחברה מקבלת. פרמיה, אחוזים. והוא מקבל את זה כל החיים. כל זמן שהוא ישלם, גם עד שהוא ימות. הוא מקבל, אפילו שהוא עזב את החברה, עבר לחברה אחרת, בכלל יצא לגמלאות. היות שהוא הביא קליינט, לקוח, לחברה, הוא ממשיך לקבל את האחוזים תעמית. עסק טוב. אותו דבר מלכות הדרקיה כמלכות הדערה. אם אדם זיכה את הרבים, זיכה את היחיד, גרם לו לתקן את מעשיו, אפילו מעשה אחד, הוא מקבל את זה אחוזים. אבל יותר גבוה מחברת ביטוח. הוא רואה את הכל, שני אחוז, שלושה, לא מתמצא כלום. כאן הוא קבל אותו דבר מה שהוא, אתם שומעים? 100%, 100% פרמיה.
אומר הגאון, הוא מקבל אותו שכר שזה שעושה את המעשה. למה אני גרמתי לו? אם אני גרמתי לו לעשות מעשה טוב, הקדוש ברוך הוא משלם לי אותו שכר. שהוא מקבל. אני נזכר אותו טובה בעולם. בשביל זה כותב חובת הלוות. אם אדם היה יודע איזה שכר יש למי שמחזיר מישהו בתשובה, היה רץ עד סוף העולם להחזיר איש אחד בתשובה. ככה כותב חותם. הנה אתם רואים איזה שכר. מדהים. ואם לא ישמע לו, אמרתי לו ככה, בצורה הכי ברורה, הכי נעימה, הכי נחמדה, ככה. לא רוצה. מה יהיה אז? מכל מקום הוא עשה את מה שמוטל עליו ונוטל שכרו על זה. הבנתם? תשאלו כל בן אדם, סוכן ביטוח, סוכן שיווק, סוכן בנק, אני יודע מה. זה הרבה עבודה, שאתה מצליח לשכנע בן אדם לקנות את הפרודוקט. זה לא פשוט. זה לא הולך ברגל. אם לא הצלחת, לא הצלחת. אתה לא עובר פרשאות. הצלחה אתה מקבל אחוזים, ויש לך כלום. של הקדימה הוא לא ככה. כתוב בגמרא, אגרי דיום הענן. אנחנו לא עובדים של הקדוש ברוך הוא קבלנות, אלא שכירי יום. אם יש לך פועל שעובר לפי שעות, הצליח, לא הצליח, תיקן, לא תיקן, אתה משלם לו את היומית שלו. ככה גם כאן. אתה תיארת לבן אדם לפי כל הכללים הטובים. הוא לא רוצה. בסדר. אתה מקבל את השכר. אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו הרבה. ככה שבכל מקרה זה ביזנס כדאי. ביזנס כדאי. ולא יודעים מה אכפת לי מהו. זה מה אכפת לי, שילך לגיינו יאללה. מה זה נוגע לי? על זה נאמר לא תעמוד על דם רעך. כשאתה רואה באדם הולך למות, אתה צריך להציל אותו. בסך הכל לכמה שנים הוא ימות? 10, 20, 50? אף אחד לא חייב מטעם שלו. וזה מצווה. אף אחד לא יגיד לא. עוד מזה סופר רשעים. כאן זה נצח. אתה מציל את הבן אדם מאובדן של נצח. הוא להפך מזכה אותו בצחר של נצח. תכף גם אם תגיד, אולי הוא לא ישמע, בסדר, אתה קבל את הצחר שלך, מה אתה רוצה? עוד דעית בכתבי אריזל, שער הגלגולים, הקדמה חף. אם אדם מוכיח לרשע, ורשע לא שומע לו. אתם שומעים, תקשיבו טוב. הוא נוטל כל הטוב שברשע, והרשע נוטל הפך שיש לצדיק. והוא סוד מה שכתוב במסכת חגיגה דף ט"ו עמוד ראשון, זכה, נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן, והרשע נוטל חלקו בגיהנום. עכשיו, אם הוא לא רוצה לשמוע לו, הוא עושה טעות חייו. אין בן אדם שאין לו מצוות. אין, גם הרשע הכי גדול עשה מצוות. אז משמיים מקזזים. מקזזים את המצוות שלו לטובת זה שנתן לו תוכחה. ולהפך, אין צדיק שעשה טוב ולא יחטא. אין בן אדם שלו חטאים גדולים, קטנים. מעבירים את החטאים שלו לאותו אדם. הבנתם? עברה בנקאית. מחשבון לחשבון. ככה שאם אתה אומר למישהו, שוב, תוכחה, אבל אנחנו נלמד תקן. איך צריך לעשות את זה? ואיך זה נידון לכישלון? ואיך אסור לעשות? אבל אבא נניח, עבדת לפי הכללים, אין תוצאות, נדמה לך שאין תוצאות. אתה תבוא לעולם העליון, תראה בחשבון בנק שלך למעלה, יש תוצאות. קיבלת קודם כל שכר יומית, תעזוב. על כל עבודה שלך בלי שכר. עכשיו, חוד מזה יהיה קיזוז חשבונות. וכך כתוב בחובת הלוות ועוד הרבה ספרים, עשרות ספרים זה כתוב. אם באדם אומר על השני לשון הרע, החילות, תקשיבו טוב, אבל טוב. השכר המצוות של זה שאמר את הלשון הרע עובר לטובת הנפגע.
והחטאים של הנפגע עוברים לאומר לשון הרע. ומסבר חובת הלבבות סיפור. מעשה בן אדם שילכלך על השני, ישמיץ אותו לשון הרע. הנפגע הכין, איזה צלחת, משהו, פירות. ראיתם, יש כאלה פירות יפים, צלחות מפוארות, שולחים מתנות. שילך לו מתנה, וואלה, דלוקס, דלוקס. הוא נדם. הוא נדם. הבטוח, הוא שלח לו איזה שקית זבל במקרתו, הוא הכניס לו מכות. שלח לו מתנה כזאת מפוארת, כזה. הרים לו טלפון, אמר לו, רגע, כבודו, אתה, למה שלחת לי? כנראה אתה היית בכתובת. מה פתאום שלחת לי שליח עם כזאת צלחת, פוארת? אמר לו, לא, אני מודה לך, הבאת לי אתמול בלילה הרבה מצוות. כל המצוות שלך עברו עליי, והעבירות שלך, שלי עברו אליך, אז אני חייב לך הכרת הטוב, שלחת לך מתנה גדולה. קיבלתי הרבה מצוות בחינם, בלי להתאמד, בלי כלום. ככה הוא קודם, אתם מבינים מה בן אדם צריך לשוב. על מי שעשה לו ביזיונות, לשנרה, חילות, צריך לתת לו חיוך, כמו זה לא, לא תשנא את הרחם לבביך, הוא לא עשה לך דבר רע, צריך דבר טוב, מה אתה רוצה? הבנתם? ומי שלא חושב, ככה סימן שחסר לו באמונה. אני כתוב בכל הספרים. מי שדיבר אליך לשנרה, עשה לך את הדבר הטוב בחיים. ויהיה לך קראת טוב. הכל מתחיל באמונה. אם אין לכם אמונה, לא, הוא הזיק לי, הוא פגע בי, ואחרי הגב שלי, ולכלך עליי, וככה וככה, בסדר, בוא. אז מה יוצא מזה שאתה מתרגיש? תעביר קודם כל על העבירה הגדולה שקוראים לה כעס. תעביר על העבירה לא יותר קטנה, קוראים לה שנאה. מה יוצא מזה? בית, אתה עובר על כפירה. דוד המלך, מי שקילל אותו, קללות הכי נמרצות. ראש הסנהדרין שמי, רצה להרוג אותו, מרד במלכות. אז הוא אומר, השם אמר לו קלל. ואני לא יודע מה הוא אמר ללשון הרע, קילל אותי, חירף אותי, זה מה השם, מגיע לי עונש. וכתוב בתומר דבורה, הצדיקים מתפללים שהעונשים יגיעו להם בדרך הזאת. חירופים, גידופים, כללות, לשומרות, הגוף נשאר שלם, הכסף נשאר, והתנקה לי בשמיים. התנקו לי, מי יודע כמה אבונות יש לי? לב יודע עד מרת נפשו. כל אחד יודע כמה חטאים עשה במחשבה, דיבור ומעשה. אז הנה, הקדוש ברוך הוא מנקי אותם עם סקוטש. סקוטש. נקי. את החטאים עם אותם צרות, איסורים, לשנרות, רכילות, כדאי. אז הנה כאן אנחנו רואים דבר דומה. שבן אדם שרים לו תוכחה והוא לא מוכן לשמוע. אז הוא יוצא מזה סובל, וזה שאמר יצא מורווח. אבל שוב ושוב, הכל אם אתה עובד לפי הכללים. ונמשיך בדברי הגרא במשלי, וזה הפירוש של הפסוק, מפרי, פי איש, כמו מן הפרי של פיו של האיש, היינו ממה שהוא מוכיח. אף על פי שאין שומע לו, הוא יסבע טוב, כי נוטה לטוב ממנו. יסבע טוב. הוא מעבירים בשמיים, מעבירים את הטוב של אותו אחד רשע, אלא צדיק. ואם ישמע לו, אז כל הגמול של ידי אדם, כל המצוות והמעשים טובים שעושה אותו אדם על ידו, ישיב לו, כי נחשב לו כמו שהוא עושה. וזה תל אדם כן אותו גמול. אם כן, מכאן ועד נצח נצחים, אותו בן אדם, והילדים שלו, והנכדים שלו, כל המצוות, יש לך בפוליסה, אתה מקבל. יש ביזנס יותר טוב מזה, אין.
במשלי ת' פסוק ו' כתב הגר"א, עזבו פתאים וחיו. אפילו להוכיח אותם שלחו בדרך הישר, כי פן יתו אותך להיות כמותם. וכן כתב שהולך לבדו ולא בדרך רשעים, אפילו להוכיח אותם. ויהיה יושב בפרישות תמיד, וצריך לדעת למי יוכיח ולמי לא. חז"ל אמרו, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. כלומר, מראש אתה יודע, תעזוב, יש לנו דבר לעזור לו, זה רשע, תביא לו אותות ומופתים, תפתח לו את השם, לא, לא יעזור. אז אסור להגיד אותו לך, שלא תהיה טעות. אסור לומר. והיה מעשה, שבן אדם בא לשאול את רבינו החזון איש, שלידו יש בן אדם אחד לא שומר שבת, לא תורה, כל שבת הוא רוחץ את המכונית, מתקן אותה, הכל. זה היום החופשי שלו. האם לצעוק לו שבס? שאל אותו חזון איש, ואם תצעק, הוא יפסיק לחוץ, לשטוף, תקן, לא. אז אם לא, אז בשביל מה תצעק? אמר, לא, אני רוצה למחות, למחות, להגיד לו. אמר לו חזון איש, תשמע. כתוב בחז"ל, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. אז אם חז"ל אמרו לא מצווה, פירושו זה אסור. אז אסור לך להגיד לו. כל מה שדובר כאן להגיד, זה רק כשיש סיכוי סביר, סיכוי סביר שהדברים שלך יתקבלו. אפשרות. אפילו 10%, זה גם סיכוי סביר. אז אתה צריך לעשות. אבל כמו שאנחנו נלמד וכבר דיברנו הרבה פעמים, וגם כאן זה יאמר תקף, אתה צריך הכנה, אם אתה בכלל מתאים לדבר, שלא תהיה טעות. יש אנשים שלא מתאימים. מה אפשר לעשות? לא כל בן אדם מתאים להיות רופא שיניים, ולא כל אחד נהג, ולא כל אחד טייס, וכל מקצוע יש לו אנשים שמתאימים, זה האופי שלו. אז אם בן אדם חושב אני לא מתאים, אנשים לא שומעים, אין לי כושר שכנוע, אין לי דברים, בגלל זה אני לא אומר, בתום לב, אז באמת הוא פטור. אם בן אדם הוא רואה שבדיוק הפוך, תמיד שהוא אמר משהו, קיבל תוצאה הפוכה. אנשים רק תרצו ונעודנתי וקיללו אותו ואני יודע מה. שלא יגיד. כל דבר צריך בדיקה. סוף מעשה, מחשבה תחילה. אז לכן, כמו כל דבר בחיים, ואדם צריך ללמוד, אם הוא רוצה, שילמד לפני זה, שלחות, יש דברים, יש עצות, יש מה שקוראים חוכמת חיים, חוכמת חיים. כל בן אדם שרוצה לעשות משהו בחיים, הוא צריך הכשרה. אין באדם יכול להתחיל לתקן מכונית. רגע, למדת גרז'ניק, מוסך, מוסכניק, לא למדת. אתה רוצה רמה יותר גבוהה של דרכות, במוסך, סוג א', סוג ב', נהל מוסך, יש דרכות, בכל תחום. לא כל בן אדם יכול לחבוש פצע ולעצור דם וכדום. אתה למדת מגן דוד, למדת פרמדיק, מה אתה? לפעמים אתה יכול יותר להזיק. תדעו לכם. אנשים לא יודעים את זה. נגיד בן אדם נפל, פצוע, שוכב. אם אתה לא מתמצא טוב, אסור לך להרים אותו אפילו. יש אנשים שהרימו מישהו וגמרו אותו. שיתקו אותו לכל החיים. הוא נפגע בעמוד השדרה, ורק תזוזה קטנה. גרם לו לנזק, לשיתוק, כל הגוף. רצית לעזור לו, אבל המללת אותו לכל החיים. כי אתה לא יודע. אתה לא יודע. אז אדרבה, תלמד קורס מגן דוד. יש ארגון הצולה. הם עושים קורסים. קורסים מזורזים, קורסים יותר מפורטים, וכדומה וכדומה, שבן אדם יכול לעזור לעצמו, או אפילו למישהו אחר, בין אם זה בני בית, בין אם זה ברחוב, למישהו. עושים קורסים של הנשמה, שמישהו נפל. אחיה, תלמד, אבל אם אתה לא יודע ותעשה את זה, אתה יכול לגרום נזק, לא הפיך. זה שיש לך כוונות טובות, זה לא עוזר הרבה. פתגם, זה לא פתגם יהודי. הוא אומר, הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות. כך גם בתוכך.
יכול להיות שבידה אומר תוכחה, הנה, זה ביזנס טוב, הוא יקבל את השכר, וזה ככה, בוא בוא, תעצור. אתה יודע את העבודה? אתה יודע? אתה לא יודע שבצד. כי אתה יכול לקרום נזקים גם לעצמך, כתוב, הוכחת, הוכחת, מתיך, ולא תישא עליו חטא. אומר רשי, יכול יהיו פניו משתנות, אתה מעליב אותו, אתה לא מאוד למה לא תישא עליו חטא, אל תבייש אותו. אל תבייש דרגות, תראו בספר חפץ חיים. יש דרגות, מה, מותר ואיך ולמה. אם אתה לא למדת, אז בוא, תשב בזה נוח. אל תקפוץ ישר. כל מקצוע, אתה צריך ללמוד. אתה תיקח יעלום, תתחיל לטש אותו. אתה יכול להפסיד עכשיו 100,000 דולר. לקחת יעלום, הרסת אותו. יש מקצוע. מקצוע מבקר יעלומים. איך? מבקים. יש מקצוע לוטש, בקיצור, כל דבר שלו, מקצועות ומקצועות משנה וכדומה. גם, העניין של הוכחה מאוד מאוד חשוב. אבל צריך הרבה הרבה הכנה, הרבה הרבה הכשרה, ואני אחזור. לא כולם. כתוב כבר בתנאים הקדושים, צריך רבי עקיבא ורבי טרפון. אמר אחד, איני יודע אם יש בדור הזה מי שיכול לקבל תוכחה. את אנשים בדרך כלל מנת, מה אתה תגלי, מה לעשות, מה צריך לך איש ושפט? תום את הפה שלך. אמר לו השני, איני יודע אם יש בדור הזה מי שיודע להגיד תוכחה. תגיד, תראו לכם. בדור של התנאים הקדושים, ב-2000 שלו. מה אגיד על זה ויקיר? לכן, ברוב המקרים, סייג לחוכמה שתיקה. כל ספק, אנחנו רואים בו, עדיף שלא תעשה כלום. כל ספק, עדיף לא תעשה כלום. אז ככה, תיארנו כרגע איזה ביזנס טוב, להגיד תוכחה, אבל... לפרק מוקש זה דבר מאוד חשוב, זה יכול מטען צד להתפוצץ על מישהו. אבל אם אתה לא מקצועי, לא למדת קורס לך, חבלני וכדומה, זה יתפוצץ עליך ועל כל אלה שבסביבה שלך. תברח, תגיד לאנשים, תברחו, יש כאן מטען, אל תיגש לטפל. ככה, קל וחומר בדברים האלה, של התורה מזהירה ולא תישא עליו חטא, תיזהר שאתה לא תישא עוד נפגע מכל העסק הזה. תזיק גם לעצמך, גם להוא המוכרח וכדומה. לכן אנחנו חייבים לסייג את הפסוק הזה בשלטי הזרה. והשם יעזרנו לזכות במצווה ויצילנו מטיפשויות וחטאים. אמן.